היי, היום אנחנו הולכות לדבר על איך להפסיק להתלונן. אוי, הילד הזה, אני כבר לא יכולה איתו, החדר שלו מבולגן, מספיק עם זה כבר, הארונות שלו. אוי, עוד פעם הכיור מלא כלים, נמאס לי, מה, אני עבד של הבית הזה? לא יכול להיות כבר. אתם מכירות את שעת הלמה? שעת הלמה כשאנחנו מגיעות הביתה ואומרות, למה זה לא במקום? למה יש צלחת על השולחן? למה לא ניגבתם את הפירורים? למה לא הוצאתם כלים מהמדיח? למה לא הורדתם כביסה? למה לא שמתם כביסה במייבש? מוכר לך? אנחנו מתלוננות וצודקות. מתלוננות וצודקות. אם זה לילדים, אם זה לבן זוג, אם זה לעצמנו. אנחנו מתלוננות. וכשאת מתלוננת, טוב לך? אז בואי רגע נעשה rewind. אז איך את רוצה שיראה היום שלך? כשאת חוזרת מהעבודה, מה חשוב לך? תושיבי את כל בני המשפחה, לכל הנוכחים והנוכחות שאליהם את מתלוננת, אגב, גם את עצמך, ותראי מה עובד לך. איך את רוצה שהדברים ייראו? איך את רוצה שהדברים יעשו? ובאמת תקשיבי לילדים, מה חשוב להם, איך ניהול הזמן שלהם, לבן זוג שלך, לעצמך. מה חשוב לך כשאת מגיעה הביתה? כדי שאת תגיעי הביתה, תגיעי למרחב של אהבה וכיפי, ולא להתלונן. עכשיו תראי, כשאת מתלוננת, את עושה אוטומטית הצד השני ללא בסדר, ואותך בסדר. ככה זה עובד. כשאת מתלוננת על מישהו שהוא לא ניגב את השולחן, את עושה אותו לא בסדר. לא משנה למה, לא חשוב איך. ברגע שיש תלונה, אנחנו מרוויחות משהו, שהצד השני לא בסדר ואנחנו בסדר. כמו איזה בוס וכפיף. עכשיו, נכון, את הבוסית של הבית, לחלוטין, אבל בתוך כל המרחב הזה, בתוך כל ההיררכיה הזאת, יש מה שנקרא מרחב של אהבה. אז איך עושים את זה? לשבת עם הילדים, את התפקיד שלו, ולשתף מה חשוב לך, מתוך מקום של כבוד, מתוך מקום של סקרנות לילד, מה הוא אוהב, וביחד לעשות סיעור מוחות להסכמה והחלטה. את רומא לא בנו ביום אחד, אבל ברגע שהם ירגישו שאת סומכת עליהם, ניסים קורים, פשוט כמו נס. הם יעשו את הדברים. הילדים רוצים להיות שותפים. הם לא שותפים היום כי את מתלוננת, כי יש בוס וכפיף. והם בתחושה שכל מה שהם יעשו, זה לא משנה. את תמיד תהיי לא מרוצה. כי זה מה שהם שומעים. האם פעם אמרת להם מילה טובה? האם פעם אמרת אני סומכת? עכשיו תראי, אפשר לומר אני סומכת ואפשר להיות אני סומכת. יש מילה ויש הוויה. אנחנו כאימהות חוטאות לא פעם שבהוויה שלנו אנחנו לא באמת סומכות. אז תשחררי קצת. כשאת תשחררי רסן ותאפשרי, את תצליחי לראות את הגדולה של כל ילד וילד, את הגדולה של הבן זוג, את הגדולה של עצמך. והבית יהיה מאורגן ומסודר כמו שאת אוהבת, כמו שחשוב לך, כמו שחשוב לילדים שלך. אז איך מתחילים לעשות את זה? דבר ראשון, כמו שאמרתי, להכיר בזה שאת מתלוננת. וכשאת מתלוננת, את עושה את האחר לא בסדר. וכשאת מתלוננת, יש רווח והפסד. הרווח הוא שאת בסדר וצודקת, ההפסד הוא היחסים, נוכחות של אהבה. דבר אחד. דבר שני, אחרי שאת מכירה בזה, את יושבת עם עצמך ואומרת, מה חשוב לך? מה חשוב לך ביחסים? מה חשוב לך בהתנהלות של הבית? הפירורים, המדיח, היחסים עם הילדים. את לוקחת את כל בני המשפחה ומשתפת אותם. קודם כל תתנצלי. קודם כל תתנצלי לזה שהתלוננת. כי לא יודעת מה לעשות אחרת. פשוט תגידי. שתפי אותם במה הרגש, שתפי אותם בתסכולים שלך, שתפי אותם בזה שאת מתנצלת, שאת בעצם מכירה בזה שאת לא סומכת עליהם. ושישבת עם עצמך ומה חשוב לך, ואת מבקשת מהם לשמוע מה חשוב להם בבית, מה הם מרגישים. אני מבטיחה לך שהם יזמרו. כי כשאת תבואי ממקום של סקרנות וגדולה, ובאמת לשמוע אותם, ולהגיע להחלטה משותפת, זה תהיה פשוט חגיגה. ותראי,
יכולים עוד להיות פירורים על השולחן, אבל לא זה העניין. העניין הוא של השותפות. העניין הוא של דיבור בליצור משהו חדש, לעומת תלונות. אם אהבת את הסרט הזה, ואת רואה איזשהו ניצוץ של משהו חדש שאת יכולה להביא לחיים שלך, ולהרמוניה, ולנוכחות של אהבה, תירשמי לערוץ היוטיוב, תשלחי את הסרטון הזה לחברות שלך, ואני אשמח לתגובות. ביי ביי.